היי לכולם, תודה שחזרתם לצפות בעוד ולוג שלי. אז האמת שבדיוק סיימתי לערוך לכם סרטון, ולפני זה בבוקר הייתי בבילבונד, כי אחותי אמרה שיש שם 70% הנחה על הבגדי ים. 70 או 60? או 60 או 70, אני לא זוכרת, אבל יצא לי 122 שקל לסט. לצערי כבר ממש אין מידות, כאילו לא הצלחתי לעשות סטים, כאילו אז יצא שקניתי רק סט אחד, למרות שהייתה שם עוד חזייה שממש אהבתי, אבל לא יהיה לי עם מה לשלב אותה, אז לא רציתי לקחת בכוח. אני אראה לכם את הסט שקניתי בצבע אדום. האמת שאין לי בגד ים אדום עדיין, וזה ממש יפה על הגוף. אמנם צריך להיות קצת שזופה, אבל זה הבגד ים, זו הטקסטורה שלו, פסים, הוא יושב ממש יפה. החזייה היא כזאת מהקטנות שאני ממש אוהבת, זה מחמיא בציצי. אז באמת המחיר של התחתון היה 190 לפני הנחה, והמחיר של החזייה היה 220. אז לי יצא לסט 122, אז באמת ממש ממש שווה, לכו לקנות. אני אולי אקפוץ מחר, לא היה לי כוח למדוד רגע בגד ים שלם, אבל תמיד אני מעדיפה לשים בסוף את הביקיני. אז אני לא יודעת אם זה שווה לי לקנות שלם, כי בסוף השיזוף והכל אנחנו שמים את הפתוחים, אני אישית תמיד שמה את הפתוח, אז לא יודעת אם זה יהיה לי שווה לקנות. אבל אם אני אראה עוד סניף אז אולי אני אקפוץ, כי היה דיים אחד שממש ממש אהבתי את החזייה שלו, הוא היה בצבע כתום פרסק כזה, הוא גם ישב ממש יפה, אבל פשוט לא היה לו תחתון שהתאים לי. היה דגם אחד במידה שמאל שהיה לי קטן, ודגם אחד במידה לארג' שהיה לי גדול, הייתי צריכה את המדיום ולא היה. אז יצא שככה לא לקחתי את החזייה, כי אין לי מה לשלב את זה בבית ואני פשוט לא אשים את זה. זהו, מה עוד? נראה לי שעוד מעט לחזור מהעבודה, אני רוצה לקפוץ למתחם ליד הבית. בא לי סניקרס לבנות חדשות, או פשוט סניקרס חדשות, לא יודעת, לחורף. יש לי הרבה סניקרס לבנות, אבל שום דבר לא ממש נוח לי. הריבוק, אני מרגישה שכשאני איתם הרבה זמן הן מתחילות ללחוץ לי, כאילו הרגל מתנפחת כשהיא הרבה זמן בתוך נעל סגורה, וזה לא נוח לי. ויש לי את האולסטר גם שאני ממש אוהבת, אבל אולסטר זו גם לא נעל שהיא ממש נוחה. אז אולי אני אחפש לי איזה דגם חדש, אולי של נייק או אדידס, נראה, אני אקפוץ לחנות, אני אסתכל. זהו, נראה לי שזהו. אני רוצה לצלם לכם סרטון של אאוטפיטים לעונת המעבר, אז נראה לי שאני אעשה את זה בתחילת שבוע הבא כבר, כי היום פחות יש לי זמן, וכבר גם עוד מעט יחשיך בחוץ, אז כאילו זה לוקח זמן לצלם את הסרטונים האלה, כי זה כזה הרבה להחליף בגדים, הרבה זמן צילום, לפחות איזה שעתיים של צילום, וכבר שש כמעט. אז תכף יחשיך, מה שמזכיר לי שעוד מעט מחליפים לשעון חורף וכל כך כל כך לא בא לי. אני שונאת את זה שמחשיך בחמש וחצי, שש כבר חושך בחוץ, זה מדכא אותי, באמת, זה עושה לי ממש ממש לא כיף. אז מה אתם אוהבים? אתם יותר אוהבים שעון חורף או שעון קיץ? היתרון הוא שלפחות נרוויח שעת שינה. זהו, נראה לי שבלבלתי לכם את השכל. ואנחנו נמשיך את הפלוג עוד מעט. לכו לבילבונג, תקנו בגד ים, המחירים באמת סופר שווים, אם יש לכם מידות אז התמזל מזלכם.
בוקר טוב, אז זהו, נגמרו החגים והגיע הזמן באמת ככה לחזור לשגרה, לא קל, לא קל, היה סופש וחגים וכיפור ווואו, באמת יצא לי כאילו, אני לא זכרתי איזה יום, אני בטוחה שכולכם כמוני, אבל זהו, אנחנו חוזרים לשגרה, האמת שאני היום עדיין בחופש, סוג של, כאילו בחופש מהעבודה, אבל אני נוסעת היום למכללה, יש כנס בעצם של החוג לתקשורת, אני לא יודעת בדיוק מה יש שם, בטח יסבירו על התואר ודברים כאלה לפני תחילת הלימודים, אז ככה עוד חצי שעה בערך אני אמורה לצאת, אני כבר הספקתי לצלם סרטון, זהו, אני החלטתי שאני חוזרת בכל הכוח. אני יודעת שעם החגים קצת פחות יצא לי, כי הייתי די עסוקה, כאילו עם כמה שזה חופש, אבל החגים זה לא באמת חופש. אז הייתי עסוקה קצת, אבל זהו, אני חוזרת לצלם, אני היום בבוקר באמת קמתי מוקדם. יחסית, צילמתי סרטון שאני ממש מקווה שאהבתם, כי אני בטוחה שהוא יעלה לפני הבלוג, הסרטון עם הטרנדים לחורף, תגידו לי אם אהבתם, תגידו לי בסרטון של הטרנדים אם אהבתם, אבל גם פה אתם יכולים, יכולות. זהו, אז אני אלך זריז להכין לי ארוחת בוקר, כי אני נוסעת לא יודעת כאילו עד מתי, זה 50 דקות נסיעה, פלוס בטח נהיה שם איזה שעתיים, לא יודעת, אז אני חייבת לאכול משהו לפני שאני יוצאת. וזהו, יום שלישי היום, יום שישי אני אסע להורים שלי, אז זה ככה אני אמשיך את הוולוג, אולי גם לפני, אני לא יודעת אם יהיה לי מה לצלם האמת, אבל אני מקווה שאני אצליח להמשיך לפני. אני גם רוצה לקפוץ אחרי הכנס, אם לא יהיה מאוחר, אני מאמינה שיהיה בסדר, לקפוץ למתחם פה, לבילבונג, כי אחותי מצאה לי תחתון של בגיד ים שאהבתי, אבל אצלנו הייתה רק חזייה, ואני לא רוצה לקחת רק חזייה, כי אין לי מה לשלב את זה. אז אני באמת כמעט בטוחה שעם המזל שלי אני אגיע וכבר לא יהיה את המידה של החזייה, אבל אני אנסה בכל זאת. וזהו, וכמובן אם אני אקנה אני אצלם לכן. זהו, אני הולכת לאכול, אנחנו נמשיך את הוולוג אחר כך. יאללה, נשיקות. אז חזרתי עכשיו הביתה מהכנס שהיה במכללה שסיפרתי לכם. עברתי בבילבון, נקנה את החזייה, והיה את המידה שלי, איזה כיף, האמת מפתיע, בדרך כלל אין לי מזל בדברים האלה. אז רגע, אני אראה לכם את החזייה. היא נראית ככה, היא ממש מחמיאה על הגוף, והיא עלתה לי 60 במקום 199, אז סופר שווה, לכו לקנות. תחתון אני פשוט התאמתי לו, של קשירות כזה עם פרחים, שיש שם את הגוון הפרסק. גם מבילבונג, הוא עדיין לא אצלי התחתון, כי אחותי לקחה לי במידה שלי, כי לא היה בסניף בחדרה, אז היא עדיין לא הביאה לי את זה. זהו, במכללה היה, האמת, ממש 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 נחמד. עשה לי חשק לגמרי להתחיל ללמוד, כאילו עד עכשיו לא התרגשתי בכלל, ולא היה לי כזה, לא יודעת, לא היה לי את הדחף הזה להתחיל, אבל המרצים היו ממש ממש חמודים, זה היה מין יום כזה היכרות איתם. זהו, אז באמת הם היו ממש מקסימים, האנשים, החבר'ה כאילו גם נראים סבבה, לא יודעת באמת עדיין, כי אתם יודעים איך זה יום ראשון, אף אחד לא מדבר עם אף אחד, יש כזה מבוכה באוויר, אבל בטח שבוע, שבועיים וכולם כבר יהיו חברים של כולם. המכללה באמת נראית אחלה. זהו, עשה לי חשק להתחיל כבר ונשאר פחות משבוע, יום שני אני מתחילה. זהו, תאחלו לי בהצלחה, אני מבטיחה לעדכן, איך יהיה. מקווה שיהיה טוב. בוקר טוב. וואי, קמתי, יצאתי החוצה רגע, והיה גשם, וזה הרגשה, מה זה כיפית, הגשם. זה המזג אוויר שאני הכי אוהבת, כי כאילו יש אוויר נעים בחוץ, אבל לא קפוא,
ויש קצת ריח של גשם, אז זה ממש כיף. אני מכינה לי עכשיו ארוחת בוקר. האמת, קמתי עם חשק לסלט ביצים. אז אני בדיוק הכנתי לי שתי ביצים קשות. אני אגלף אותם עכשיו, אני אשים אתכם פה לידי. אז באמת ככה אני מכינה לי סלט ביצים. נראה לי שאני אשים את זה פשוט על פרחיות. טוב, אז אחרי שקילפנו את הביצים אני בעצם מואכת את זה עם מזלג. כמו שאתם רואים, ביצה אחת קצת התקשתה להתקלף. אולי לא חיכיתי מספיק, אבל לא נורא. באמת אני מועכת, כי אני קצת קשה עם יד אחת, כי אני מצלמת עם היד השנייה. אני בסלט ביצים שמה מיונז, מלח פלפל לפי טעם, וגם בצל ירוק מוסיף. כרגע אין לי, אז אני פשוט אעשה בלי בצל. אפשר להוסיף גם בצל רגיל, זה גם יוצא נחמד. אני אישית לא בא לי כרגע בצל, אז אני פשוט מוותרת. זהו, אחרי שככה מאכנו, אני אוסיף את המיונז, לא להוסיף הרבה. אני, יש לי פה גם רק שתי ביצים, אז באמת אני שמה לא הרבה. להוסיף תמיד אפשר, אבל אם שמים יותר מדי, זה בעיה. אז באמת אני מערבבת, ואז אני אראה אם אני צריכה להוסיף עוד מיונז. הנה, ואז בעצם יש, זה אחיד, וכאילו אפשר להרים את זה. אני שמה טיפה פלפל. אני שמה ממש טיפה פלפל. ממש קצת, שלא ישתלט על הטעם. ומלח קצת יותר, כי אני אוהבת מלח. מערבבת כמובן. זהו, אני עכשיו אשים את זה על פרחית, ואחלה ארוחת בוקר. כבר רציתי לחזה עוף לצהריים, אני הולכת עוד מעט לעשות מילוי כי זה כבר נראה זוועה, ואז אני אחזור, אני אעשה לי חזה עוף. וזהו, אני אישית יותר אוהבת את הסלט ביצים כשהוא קר, כאילו, שהוא מצד המקרר, אבל כרגע אין לי, כאילו, יש לי זמן, אבל אני רעבה. אז זו ארוחת בוקר שלי. אני אלך לראות קצת טלוויזיה, יש לי פה את הכוס תה שלי. יאללה, שיהיה לנו אחלה יום, נדבר אחרי זה. אז חזרתי הביתה מהלק ג'ל. האמת שהצבע נראה לי קצת זקן, דמיינתי את זה קצת יותר כהה. אני כמובן לא מאשימה את זו שעושה לי לק ג'ל, אבל נראה לי הצבע קצת זקן. תמיד אני מנסה לגוון כדי לא ללכת על הניודים הבהירים או על שחור בחורף, אני מאוד אוהבת שחור, ואז אני מתבאסת. אבל בסדר, זה לשלושה שבועות, ועוד שלושה שבועות אני אעשה נראה לי שחור, כי כבר בטח יהיה קריר ובא לי ככה צבע של חורף. אז אני ואחותי הגענו להורים שלי לסופש. דייזי, הנה אני פה עם דייזי. דייזי, בוא לפה. היא לא ממש רוצה לבוא אליי. זהו, קניתי ציוד ללימודים. אני באה להגיד כל פעם לבית ספר. אז קניתי ציוד ללימודים, יום שני אני מתחילה. אני אראה לכם אחרי זה מה קניתי, האמת שזה באוטו, אבל סתם כזה קלסר, יומן, דפדפות, עטים, לא משהו מיוחד. זהו, מחר אמרנו נלך לאכול כנאפה בבוקר, אז אני אקח אתכן איתי. ויש רעש בבית, אמא שלי שם מדברת מחוץ לחדר,
אז נראה לי שלא שומעים אותי טוב, אז אני אמשיך את הוולוג אחר כך. זהו, ההורים שלי הביאו טוקי, אני אראה לכם אותו, קוראים לו טובי. אמרתי לכם, אם זה הייתה לו באבא שלי, היה לי כבר גן חיות בבית, אבל טוקי זה כזה לא מזיק, אז הם הביאו טוקי, כי אחי ממש ממש רצה. זהו, דייסי עוד מעכלת את זה, קצת קשה לה, אבל היא תתרגל, אני בטוחה. זהו, דייסי, דייסי. דייסי. לאחותי יש אלרגיה, ושמנו אותה בינתיים פה איתי בחדר. הנה סטיב, בוא, תגיד שלום. את מצלמת אותי? אני לא מצלמת. מצלמת את עצמך? רוצה להגיד שלום? למה? כי אני ביישה. כמה קולה אתה שותה? לא יודע, אני מתה לי... לא! למה אתה צועק? דייסי. אני מקווה שאת לא מעלה את זה לשים מקום כי לא בא לי. אני לא אעלה אותך, אל תדאג. דייסי, בואי לפה, דייסי. גם דייסי לא רוצה להצטלם. לא רוצה להצטלם, עלק. דוגמני, טל. זהו, אני אחזור אליך אחר כך, ביי. יפה, איך הוא עובר מיד ליד. כן, זה לא חמוד. אני פוקוס ככה. רק שלא יעשה לי קקי על הראש, אני כבר רואה את זה קורה. הוא כבר עשה. נו באמת. כן. נו באמת. סטיב, יש לי משהו על הראש? לא. ג'ניאס. מגילה. באנו לאכול כנאפה. לדעתי הכי טעים פה באזור. צודק. ימי. יאללה, תאכלי. עם כל הפה, עם כל הזה. לא נורא, כולנו אנשים. ככה היו מגעצים, אני נשמע. טוב, אז ככה חזרתי מההורים, ולדעתי זה גם יהיה הסיום של הוולוג. רציתי להראות לכם לפני שאני מסיימת חולצה שקניתי מ-S-Wear. חולצה שהיא חצי גולף, היא מאוד מאוד נעימה והיא דקיקה כזו. אז באמת זה יכול להיות בסיס למלא מלא לוקים, ובגלל שזה משהו כל כך קלאסי, לקחתי גם בצבע שחור, בדיוק את אותו החולצה, ובצבע אפור לקחתי חולצה שהיא לא גולף, שהיא פשוט רגילה, ארוכה וקצת בטן, אז זה יהיה לי בדיוק אחת העונות מעבר האלה. קניתי גם את החזייה הזאת, זה האמת למי שככה פחות אוהבת חזיות. רגע, אני בדרך כלל רק עם גוזיות כי חזיות ממש לא נוחות לי, ומדדתי את החזייה הזו והיא הייתה מאוד נוחה לי, כמובן בלי ברזלים, אז אמרתי שככה אני אנסה אותה, כי אין מה להגיד, חזיות זה יותר מחמיא. אז המחיר של החזייה הוא 118, אני אנסה אותה, ואם יהיה לי נוח אני אקח בעוד צבעים. החולצה האפורה שהראיתי לכן, המחיר 88, אז באמת חולצת בייסיק. אני ממליצה לכולם לרכוש כמה חולצות כאלה בשחור, לבן, אפור, אפשר לשלב את זה במלא מלא מלא לוקים, ובאמת לא יראו שאתם משחזרות בגדים. והגולפים, הנה 98. אז באמת תקנו, זה סופר שימושי לחורף. חולצה כזו, ג'ינס עם חגורה, אני יכולה לזרוק מעל ג'קט, כאילו בכל צבע.
עם טיפה יותר קריר וזה נראה הכי יפה בעולם. זהו, האמת שפה יש לי ככה את הציוד ללימודים, אבל נראה לי זה לא כל כך מעניין. קניתי יומן כזה חמוד צבעוני, יומן פשוט, אין יותר מדי מה להראות, והקלסר הזה אין לי כוח להוציא מהשקית. זהו, שיהיה ככה שמח קצת צבעוני. וכמובן עטים, כל השיט הזה, זה לא מעניין. זהו, זה יהיה הסיום של הוולוג. אני מקווה מאוד מאוד שנהניתם ממנו. זהו, תשאירו לייק, תגובה, תירשמו לערוץ, אני ארצה אתכם, ואנחנו ניפגש בוולוג הבא. ביי ביי.